שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו זמינים באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר, בקבוצת הוואטסאפ השקטה, וגם ביוטיוב. ביוטיוב, תהיו חברים, תחצו על הכפתור האדום, תעשו מנוי, תצטרפו אלינו, ככה אתם גם תתקבלו את התכנים שלנו ראשונים, וגם תעזרו לנו להיחשף לכמה שיותר אנשים. אז קדימה, תעשו מנוי. טוב, אנחנו ממש ימים ספורים לפני חגיגות חג ירושלים, העיר שחוברה לה יחדיו, העיר ששוחררה במבצע הירואי, העיר שהדמוגרפיה שלה מעוררת מעט דאגה בחוגים שונים, ועולה השאלה היפותטית לחלוטין, כך אני מניח, האם יש התכנות לכך שירושלים תהפוך להיות מה שנקרא עיר מעורבת של ממש? האם יכול להיות ראש עיר ערבי בעירנו ירושלים? שלום לבועז העצני. פובליציסט, איש התיישבות ואושיית רשת. אז זו הכותרת שנתנו לי. האם יכול להיות ראש עיר ערבי לירושלים? מה עומד מאחורי התהייה הזו? ירושלים יש היום בסביבות 450 אלף יהודים בשני צידי העיר, וכמעט 400 אלף ערבים. לכן אם הערבים יחליטו שהם כן הולכים לקלפי ומצביעים כאיש אחד, יש להם אפשרות סבירה לגמרי שיהיה להם ראש עירייה ערבית, חד משמעית. לשאלתך, אז אתה אומר, ההיתכנות הדמוגרפית ישנה, אבל אנחנו יודעים שרבים מאוד ממה שנקרא, בתיאור לא כל כך מדויק, ערביי מזרח ירושלים, הם למעשה לא אזרחים ישראלים, הם לא מצביעים לכנסת, גם שהם יכולים לעשות את המעשה ולבקש אזרחות ישראלית, הם נמנעים מכך. אותם אנשים שאין להם את האזרחות הישראלית, הם תושבים של עיריית ירושלים, יש להם את הזכות להצביע בבחירות המוניציפליות? כן, יש להם. אבל הם לא עושים את זה. כי תכלס לא מעניין אותם. כשאתה מדבר עם ערבים, מעניין אותם ביטוח לאומי, מעניין אותם עבודה, מעניין אותם חופש התנועה בארץ לצורך עבודה, זה יש להם כתושבים, ולא מעניין אותם להצביע לכנסת. זה לא אומר שלא יהיה להם פתאום איזה מנסור עבאס שיתפוס את העניין. ולכן אנחנו היינו צריכים לנקוט בצעדים כדי לשלול את האפשרות הזאת. איזה צעדים לדוגמה? מה אפשר לעשות? למשל, להתחיל לבנות בירושלים. לא בונים בירושלים. כמעט כלום. במערב יש את האיכות סביבה, וסביבה שאתה, ירוקה שאתה, בצדק, לא, שאנחנו לא רוצים לפגוע בה. במזרח יש ים של שטח, שהמנהיגים שלנו, הגיבורים, והיבנים החזקים, למיניהם, פשוט לא בונים. אתה אומר שאם יעשה הצעד המדובר של, לדוגמה, הרחבה, הבנייה ב-E1, יצירת רצף התיישבותי יהודי מהבודיסט ועד מעלה אדומים, יש סיכוי, לפחות באופן צופה פני עתיד, למתן את הסיכוי שהערבים יבינו את הפוטנציאל הדמוקרטי וישתלטו על מוסדות העיר ירושלים. קודם כל צריך לבנות את ירושלים, יש מצוקת דיור ויש מחירים פסיכיים. זה דבר ראשון. וזה עוד לפני השיקול של הערבים, שזה פחות סכנה מיידית, כי הם פשוט לא מתעניינים באופציה הזו. אבל קודם כל היה צריך לבנות. היה צריך לנצל הזדמנויות שהיו, בלי סוף היו, ולבנות את E1, ולחסות את זה בעשרות אלפי דירות. זה היה משנה, זה כבר היה נותן לנו מיד עוד 100,000 איש, בקלות אם לא יותר. דבר נוסף, בממשלה הקודמת, השמאלנית, כן? הילד שקד התחילה לקדם בנייה של 10,000 יחידות דיור באתרות, איפה שהיה שדה התעופה. אז כמובן מרץ עצרו את זה, אבל היא קידמה את זה שלב, זה עבר. זאת אומרת, היום אפשר את תירוצי איכות הסביבה שמרץ עצרה לבטל בחמש דקות, והממשלה הזאת לא עושה את זה. אז יש לחץ אמריקאי, אז מה? אז תעמדו מול האמריקאים, מה יש? בשנייה בחרנו בכם, תתחבו מתחת לשולחן, זה אחד. אז יש לנו כבר פוטנציאל גדול. דבר נוסף, לפני שמוצאים את כפר עקד ועוד כל מיני שכונות, ובונים להם מנהלת חיצונית שלא השתתפו בבחירות כדי לנטרל את הסכנה הזאת, אפשר היה לצרף למשל את מעלה אדומים כחלק מירושלים. אפשר היה... אם הפעת עולה נקודה מעניין, אתה אומר שכדי למתן את הסיכון, פשוט משנים את המאזן הדמוגרפי הסטטיסטי בעיר באמצעות פעולה רישומית פשוטה שהיא בסמכות שר הביטחון ושר הפנים, וכך מגדילים את העיר. יש מושג מה חושבים על כך תושבי מעלה אדומים? זה נשמע להם כמו רעיון טוב? לא,
שמענו את בני קסריל מתבטא בנושא? אני לא חושב שהייתה כמה שם התנגדות. אולי כמה פקידים היו מפקידים את הג'ובים, אבל בטח קוש עציון, בטח יישוב כמו גבע בנימין, אדם, שהוא מטר מפסגת זאב, נוזר בו קרקע יפות מאוד. כלומר, אפשר להגדיר מחדש את הגבולות ככה, שברגע אתה משנה את ה... אתה מזיז את הסכנה הפוטנציאלית הזאת שלא מתממשת. אבל המנהיגים שלנו פשוט לא עושים כלום. בועז, מעבר לסוגיית הבינוי, יש גם את סוגיית הדרך שבה נעשה שימוש בכספים. בסופו של דבר, אנשים הללו גרים בירושלים וגם מתחנכים בה, ומתחנכים בה במימון שהמנגנונית לפחות הוא זהה למימון של אזרחי ישראל, אבל תוכני הלימודים בבתי ספר רבים במזרח ירושלים מתבססים על תוכנית הלימודים של הרשות הפלסטינית. זה נושא שנדון כבר שנים ארוכות. אני חושב ב-2012 הוצג להילרי קלינטון בזמנו. זה לא מגיע לשום מקום. למה הבעיה הזו לא נפתרת? למה עדיין מאכילים את הצעירים של מזרח ירושלים בתכנים אנטישמיים במקום לנסות לחבר אותם במשהו להוויה הישראלית? רק שנבין מה זה תוכנית הלימודים של הרשות. זה בתי ספר על שם מחבלים מתאבדים, אז אולי בירושלים זה לא. זה 3 שעידים פלוס 5 שעידים, ככה לומדים חשבון. זה שצריך לשחרר את יפו וחיפה ואת מג'דל שזה אשקלון. וישראל לא קיימת על המפות, וזה קורה אצלנו תחת ריבונותנו, להראות לך עד כמה מופקרת המנהיגות שלנו, שמי רצה להעיר הילרי קלינטון, מה זה עניינה בכלל, מי שואל אותה בכלל, מי מתלונן אצלה בכלל, מה הקשר? כלומר, איפה משרד החינוך שלנו? איפה המשטרה שלנו? איפה החקיקה שלנו? כלום. בוא נחד את הנקודה הזאת, בסמכות של מי לבוא ולהגיד החל משנת הלימודים תשפ"ד אין יותר חינוך של הרשות הפלסטינית בשטחי ירושלים? מי אמור להגיד את זה? שר החינוך, שר הביטחון, ראש עיריית ירושלים? מי אחראי על זה? לא יודע, אבל יש ממשלה שתוך 5 דקות הם מבררים מי הוא זה שצריך לעצור את זה, וצריך לעצור את זה בשעה אחת אחרי 5 דקות. מה הסיפור בכלל? האדישות המוחלטת הזאת, אפשר להשתגע, זה קורה בנגב, זה קורה ביהודה ושומרון, זה קורה בכל מקום. האדישות המוחלטת לדברים הלאומיים הכי קריטיים שיש פה. טוב, התמונה מדאיגה, הבעיה היא כאמור לא רק דמוגרפיה, אלא גם תוכן החינוך והפוטנציאל הדמוקרטי, שבינתיים, תודה לאל, הוא לא ממומש, אבל הזווית הזו... אגב, מבחינת ילודה, נולדים, זאת אומרת, היהודים גם בארץ וגם בירושלים, עוקפים בקצב את הערבים, גם במזרח ירושלים, גם את ערבי ישראל וגם את ערבי יהודה ושומרון. צריך לומר את הדבר הזה. העם עובד, המנהיגות לא. אחד המיתוסים הבעייתיים ביותר סביב הסכסוך הישראלי-ערבי זה שמבחינה דמוגרפית הילודה היהודית לא תשיג את הילודה הערבית. במציאות כבר קרוב לשני עשורים שאנחנו משיגים אותם בכל הגזרות, והאוכלוסייה הדתית והחרדית בישראל שמהווה רוב האוכלוסייה היהודית בירושלים בהחלט נותנת פייט בנושא הזה. בועז העצני, כן, משפט סיום. עוד מילה אחת, מי שמעלה את הממוצע בשנים האחרונות זה החילונים. כי החרדים בירידה קלה בגלל אילוצים כלכליים, ציונות דתית נשארו יציבים, החילונים בעלייה הקטנה הם הרוב, ולכן החילונים מעלים את הממוצע הישראלית בשנים האחרונות. שים לב שפעם, משפחה הייתה 2 ילדים, היום משפחה הממוצעת היא 3 ילדים. לפי נתונים שפרסם בזמנו יורם אטינגר, האוכלוסייה החילונית בישראל היא האוכלוסייה החילונית הפוריה ביותר בעולם, בפער גדול על אוכלוסיות חילוניות אחרות. בועז העצני, אושיית פייסבוק ואיש התיישבות, תודה רבה שהיית איתנו. כל טוב. ואתם צופות וצופים יקרים, נזמין אתכם לא רק לצפות בנו באתר האינטרנט, בפייסבוק, בטוויטר ובקבוצת הוואטסאפ השקטה, אלא אם אתם צופים בנו כבר ביוטיוב, תנו לחיצה קטנה על כפתור המנוי, כדי שתראו את הסרטונים הבאים שלנו ראשונים לפני כולם, וזה גם יעזור ליוטיוב להבין שאתם אוהבים אותנו, ולחשוף את התכנים שלנו לקהלים נוספים. אז עד הפעם הבאה, תודה ולהתראות.